מה קורה אנשים? עכשיו אני ב-11:30 בלילה. נכנסתי לפוקימון גו ומצאתי את גרוליט. עכשיו אני אוכל לעשות לו אבולבט, והוא יהיה אצלי שחקן מאוד חזק. קודם כל נמחוק את הגרוליט הזה. יש שיטה חדשה למחיקות, הנה. הנה, עכשיו אני אמחוק את השני. ואני עצרתי לשנייה את הסרטון, עכשיו אני מוחק את הארקניין הזה, בשביל לקבל ארקניין יותר טוב. הנה. עכשיו, האבולוציה של גרוליט. על החיים ועל המוות. יס. יופי, איזה אפקטים. נעשה קצת קול. ארקניין. יש לי את ארקניין. וואו, what the fuck. אני לא מאמין. 1034. וואו. זה השחקן הכי חזק שלי. טוב. תודה שנהנתם מהסרטון הקצר הזה. יאללה ביי.